שם למעלה. שם Да, на боку. Я на высшей точке, где стоял памятник Кирова. רגע, חיים. ערך מוסף לתמונה, ערך מוסף לתמונה. גם זה, רוצה אבל קודם כל לבד. אבא מסתכל עליי. זה מאמי. תגידו גבינה סאובה. גבינה מסריחה. אני צריך למחוק אותי. אני גם רוצה, חיים. אתה רוצה על הגלגל הענק איתה? אני רוצה על רקע. אני רוצה פה על הרקע. כן, על רקע העמק. 3. הורידו את הדגל. אותו לשיסה. לא קודם לבד.